אדון לאדוני כי טוב, כי לעולם חסדו. אדון לאדוני כי טוב, כי לעולם חסדו. יום יום לאדוני שיגיע לעם יצא, מארצות כי בצם, מזרח וממערב, מצפון ומים, תראו במדבר בישיבון דרך, עיר מושב לא מסור, רעבים גם צמאים, נפשם בהם תתעטף, ויצעקו אל אדוני בצר להם, מבצעותיהם יצילם. בדרכם, בדרך ישרה, הלכת אל עיר מושב, ידוע אדוני חסדו, ונפלאותיו לבני אדם. כי הצביע נפש שוקקה, ונפש רעבה מילתו, שחושך בצל מוות, סירי עוני וברזל, כי אם רואים רחל ועצת עליון יעצו. נכנע בעמלים, כשלו ולא זה, ויזרקו אל אדוני בצרים, מצוקותיהם ישירים, וציהם בחושך בצל מוות, ומסורותיהם ינתק. ידעו לאדוני חסדו, ונפלאותיו לבני אדם, כי שבע דלתות בחושך, ובריחי בשר גידיה. אבלים מדרך פשעם, ומעוונותיהם איתנו, כל אוכל תתעב נפשם, והגיעו עד שערי מוות. ויזעקו אל אדוני בצר להם, ממצוקותיהם יושיעם, ישלח דברו בערפיים. וימלט בשחיתותם, ידעו לאדוני חסדו, ונפלאותיו לבני אדם, יזבחו זבחי תודה, ויספרו מעשיו בעיני ירדי הים באוניות. עושה מלאכה במים רבים, ימלאו מעשה אדוני, ונפלאותיו במצולם ויאמר ויעמד רוח שערה. ותרום מהם גליו, יעלו שמיים ילדו דרמות, נפשם ברוע תתמוגג. יחוגו וינועו כשיכור, וכל חוכמתם תתבלע. יצעקו אל אדוני בצר להם, ממצוקותיהם יוציאם, וקים שערה לדממה, ויחשו גליהם. ישמחו כי ישתוקו, וינחם על מחוז חפצם. ידעו לאדוני חסדו, ונפלאותיו לבני אדם.